בואו בהתייחסות שלך אחרי מה שעברנו בשבוע האחרון ולקראת המשחק מחר מול בני יהודה. כן, דברים לא נעימים. עברנו בשתי משחקים האחרונים. אנחנו כבר אי אפשר לדעת אם זה שבוע או שלושה ימים. כבר, אתה יודע, כל שלושה ימים אנחנו יש לנו משחק, ככה שאין לנו, אין לנו זמן להוריד את הראש, אלא רק להסתכל קדימה ולהסתכל על הנקודות הטובות. לפני שתי משחקים האלה, באמת היה לנו משחקים טובים, גם נגד בר שבע ומכבי פתח תקווה ואקו ומכבי נתניה, והבאנו גם נקודות. ואנחנו כן, אנחנו רוצים להסתכל על התקופה הזאת, וכן להאמין שאנחנו יכולים גם לשחק כדורגל יותר טוב, מה ששיחקנו בשתי משחקים האחרונים, ככה שאנחנו באמת עם האופטימיות, אנחנו מסתכלים קדימה, יש לנו שלושה משחקים, 9 נקודות בקופה, אנחנו רוצים לחשוב כמה שיותר גבוה, כמה שאפשר, ואל תשכחו שיש לנו גם גביע ושמינית גמר נגד אשדוד, ככה שאנחנו בשיא הרצינות, אנחנו מתייחסים על 4 משחקים האלה. אני שואל אותה, זה הרבה פעמים גם כשאנחנו בטופ וגם בהופלה. איך מנטלית בעצם ופיזית מתעסקים עם חדר הלבשה בתקופה כזאת, כי זה מאוד קשה. קודם כל, אף פעם לא נראה, היינו במצב כזה. ככה שזה פעם ראשונה גם לי, גם מאמנים אחרים, להיות בקורונה או לשחק כל יומיים משחק, וגם השחקנים שלנו לא רגילים לדברים האלה, ואנחנו רואים את הסימפטומים. הרבה פציעות, עייפות, ועם זה אנחנו צריכים להתמודד. ככה שאנחנו פועלים לפי האינסטינקטים שלנו, ככה שאין לנו איזה ניסיון, אני כמו מאמן, להתמודד עם הקבוצה במשבר של קורונה, ככה שזה גם אנחנו, זה פעם ראשונה בשבילנו, ואנחנו גם פעם ראשונה מרגישים את זה על בשרנו, ככה שרק אחרי זה אנחנו יכולים לבוא ולהגיד כל מיני דברים ומה קיבלנו מקורונה ומה פלוסים ומה מינוסים. ספר לנו קצת מנקודת שלך, מבט שלך בתור שחקן, איך עובר שבוע כזה ואיך בעצם מרימים את עצמכם לקראת משחק כמו מחר, שהוא מאוד חשוב. שמע, אין ספק שבמקצוע כזה, במיוחד בעונה שאנחנו עוברים, זה רגעים לא פשוטים. אבל כמו שסלובו אמר, אנחנו כל שלושה ימים יש לנו משחק, אז אין לנו יותר זמן גם בניצחונות לשמוח יותר מדי וגם בהפסדים להיות עצובים יותר מדי. יש לנו משחק מחר שהוא סופר חשוב מבחינתנו, כמו כל משחק. אנחנו מייצגים איזשהו משהו, אנחנו מייצגים מועדון בסדר גודל של ביתר ירושלים, שהוא משהו גדול ועוצמתי. אנחנו צריכים לכבד את החולצה שאנחנו לובשים. אנחנו צריכים לבוא מחר, לתת עבודה, לרוץ 90 דקות, לעשות את המקסימום, שכל שחקן ירגיש שהוא מיצה את היכולת שלו באותו יום. ובזאת יש לנו, אני מקווה שנעשה תוצאה טובה. ברמה האישית, מחר אתה מציין הופעה 200 במדים של ביתר. איך זה מרגיש? אתה יודע, גם אנחנו רואים שהשנה יש לפחות איזה 5-6 שחקנים שגדלו פה, ולהגיע ל-200 זה לא סתם ציון דרך. איך זה מרגיש לך באופן אישי? זה משהו שכנער, כשאתה מתחיל לשחק בביתר, זה משהו שאתה רק יכול לחלום עליו. אין ספק שזה משהו שהוא מאוד מרגש מבחינתי. אני מקווה מאוד שעוד שחקני בית יצמחו ויציינו הופעות כאלה ואפילו יותר. אביאל, פדידה, עוזיאל, דגו, כל הילדים, מיכאל. הלוואי ויגיעו להרבה הופעות במדים של ביתר. הלוואי והייתי יכול להיות יותר, להתעסק בזה ולשמור בזה, אבל יש לי מטרה מחר יותר חשובה מהכל, לעזור לקבוצה להביא 3 נקודות, ואז יהיה בכלל חגיגה מושלמת.